קפץ לי חלום ער, ובאותו חלום ער אני נכנסתי אל תוך יער, יער מבודד, בפיסת זמן כלשהי. ונכנסתי אל תוך יער מבודד והקשיב עם מותק שלי, כי זה יביא הרבה מזור למצוקות הלב, להבין אשר ביער הזה היו קבוצות של עצים לפי זנים מרוחקות האחת מהשנייה. ואני נכנסתי וטיילתי, ובתוך היער פתאום מצאתי בית. בית שנראה ריק ומוזנח בתוך היער. והתקרבתי לבית וצפיתי דרך החלון היחידי שלו שהיה די מלוכלך, ובתוכו ראיתי שולחן פשוט עם אגרטל גדול, ובתוכו פרחים מעט קצת נובלות. מבעד לאגרטל ראיתי אישה זקנה כל כולה מקומטת ועיניה מביטות בפרחים. ומאחורי האישה קיר, ומן הקיר תלויה תמונה ממוסגרת, ובתמונה יער מבודד עם קבוצות של עצים קצת מעורבבים, ובתוך היער בית. ובבית הבטתי דרך החלון וראיתי שולחן קטן עם אגרטל קצת יותר קטן מהזה שראיתי בראשונה, ובתוכו יותר ויותר פרחים, והפרחים כבר לא נובלות, אלא שיש בהם צבעים ורואים בהם שיש להם חשק לחיות. ומביטה על הפרחים אישה זקנה מאוד מאוד, מקומטת כולה וקצת כפופה, מרוכזת בפרחים. ומאחורי האישה הזקנה על הקיר הרעוע רואים תמונה, ובתמונה הזאת, שגם היא ממוסגרת אמנם במסגרת פשוטה, בתמונה רואים יער פראי כזה, יער שכל העצים גדלים בערבוביה ובאחדות. ובתוך היער בית קט, ובתוך הבית שולחן קטן עם אגרטל קטנטן באמצע, עם מחוסה כמעט כולו מריבוי הפרחים מלאות חיים שיוצאות ממנו בחדווה. ומבעד לפרחים אפשר לנחש שיש שם אישה זקנה, אמנם לא ממש אפשר לראות אותה מריבוי התפרצות הפרחים הצבעוניים. אבל מאחורי האישה הזקנה יש קיר והוא רעוע, ומהקיר תלויה תמונה ללא מסגרת ואפילו קצת גזורה באחת מקצוותיה. ובתמונה הזו אפשר לראות יער יותר ג'ונגל אפילו מאשר יער, ובתוך הג'ונגל הזה זולה קטנטנה, ובתוך הזולה הקטנטנה הזו שולחן שחסר לו רגל, ועל השולחן הזה שחסר לו רגל יש משהו שנראה כאילו שיכול להיות שהוא חלק מאגרטל שהיה פעם, והוא זרוק ושבור על השולחן. ומפוזרים על השולחן מלא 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 פרחים בודדים ובזרים. ומאחורי השולחן כמעט אי אפשר לראות אותה מרוב שהיא כפופה, אבל רואים את שערותיה הלבנבנות של אישה זקנה מאוד, ואפשר לנחש את החיוך שלה מרחוק. ומאחורי האישה יש קיר רעוע ירקרק, ובחתיכה של תמונה שרואים שבטח פעם הייתה שם תמונה שלמה, אבל איכשהו תלויה ממסמר שכמעט נופל, חתיכה של תמונה, ובה יער מבודד מלא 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 חיות, וכל גווני הירוק רואים שם, וכמעט אי אפשר לראות מה שבפנים אם זה לא היה שיש אור. רואים אור מתוך היער בוקע החוצה, ואני מנחש
באותו רגע אני מנחש בחלום האייר שלי שהאור הזה מגיע מאיזה בית קטנטן, אולי אפילו חצי חורבה, אבל בתוכו יש אור, יש אור, והאור מאיר על פרחים ועל אישה זקנה ועל זיכרון של תמונה, אולי אפילו מתווה של ציור שמישהו צייר עם קריונים על הקיר ושם רואים. ורציתי לדעת מה רואים שם, כאשר לפתע קצתי ורצתי אל המראה, ומול המראה ידעתי כבר שלא אראה כאים יער מבודד ובתוכו בית ובבית.